ופשוט גרם לי לחסוך מאות אלפי שקלים שהייתי משלם אותם בלי המחזור הזה, וגם להוריד את ההחזר החודשי, ועכשיו אנחנו פשוט מאושרים. לפני שנה רכשתי רכב יקר במימון, והוא הצטרף בעצם למשכנתא שגם יש לי, ופתאום ראיתי שההוצאה החודשית היא מאוד מאוד כבדה. פניתי לאשר, אשר מיד הבין שיש פה פוטנציאל להוריד המון כסף, גם בהחזר החודשי וגם חיסכון ארוך טווח. לקח את התיק, חקר אותו, בדק, הבנתי שהוא פשוט מתאבד על התיק שלי כמו שצריך. מה שאשר הביא פה זה קודם כל הנחישות שלו והמלחמה העיקשת שהוא נלחם בשבילי, ופשוט הרגשתי שהוא היד הארוכה שלי והוא יודע לגעת במקומות הנכונים ובסוף להביא את התוצאה הכי טובה. התהליך באמת הוא היה מהיר, קל, פשוט, לא היינו צריכים להבין בכל מיני מסמכים איזה, הכל הם עשו עבורנו. פתאום הוא חזר עם הצעה שפשוט, אני אומר וואו, כאילו איך עד היום שילמתי כל כך הרבה אם אפשר פשוט היה להגיע להצעה הזאת. זה פשוט מדהים לראות איך אפשר לחסוך כל כך הרבה כסף וכל כך מעט זמן. כל מי שמחפש יועץ משכנתאות או מישהו שיעמוד מול הבנק בשבילכם, רק אשר דיין, באמת שלא ראיתי שירות ורמה כזאת בשום מקום.